שלום, ברוכים הבאים לעוד סרטון של קייק מיינקראפט, כאן איתי והיום אני עם דפי. עכשיו אנחנו משחקים בסופר סמאש מאפס, אבל לא סתם, אנחנו משחקים בקבוצות. יופ. עכשיו שנייה תלחץ עליי, תיגע בי. נו, נו, איזה קבוצה אנחנו? קריפרס. יו. וואו. נועה. שנייה, אני הולך לקחת את הקיט המיוחדת הזאת של הסקלטון הורס. אז אנחנו בדיז של קארל עכשיו. בואי, הסתכל את האיירון ארמור המבין שלי, אתה לא רואה אותו בעצם. היי, אתה לא רואה אותו, אתה רק רואה שאני... תכלס, לא... אתה לא יכול להיות חבר טוב של מישהו שקוראים לו קארל. האמת שקארל זה שם ממש מוזר. כן, לא, קארל... קארל צריך להיות הכננה של הכיתה הזה שמרביצים לו. כן, אתה לא יכול להגיד קארל האח. זה לא... קארל זה בראדר. כן, אז אנחנו, נראה לי, נתחיל שהמשחק התחיל, שאנחנו נתחיל עם המשחק. יובן הדפי. אופס, מה? אוקיי. אוקיי, אנחנו משחקים בסופר סמוש מפס. רגע, תזכיר לי, אתה... אני... אנדר דרגון, אני וויד סקלטון. צריך לעשות פה איזה קיט כזאת ש... נגיד שהאנדרמן, אם הוא מקבל את הכוכב, הוא יהפוך לאנדר דרגון או משהו. אני רוצה קיטוגיות. קיטוגיות? קוקי מאנסטר. כן, לגמרי, לכל כך. צריך להכין כזאת קיט. אני מת. נפלתי. שיט, נפלתי. נפלתי. למטה. קצת עצוב. טוב, יש רק אחד שלא איבד חיים עדיין, אז אנחנו במצב בסדר. רגע, איפה הוא? צריך להרוג אותו. שיט. לא! אוקיי, הצלתי את עצמי. מה הרעיון של הדבר הזה? לחצה לי מניע לאס. זה לא עובד. שיט! למה זה פה? אני שונא את התמונה הזה. לא, זה לא טוב, אני לא אוהב את המשחק הזה, אני לא אוהב את המשחק! אני מת, אני כל כך מת, אני לא מת! יס! אתה לא מת? הצלתי את עצמי. יריתי כפיל והתחלפתי איתו. אוקיי, אני הולך למות. פרוס רקס. וואו. הרגתי אתו עם 4 חיים. יש לי 2, 1 וחצי. יס. 1 וחצי. אני כל כך גרוע בפי-ו-פי, נורא. בוא תצא לקריפר. כמעט הגעתי, לא הייתי... וואי, איך אני שונא את התקיד של הפרה. אני שונא להילחם נגדה. הפרות צריכות למות. קאוס בי אופי. קרות תמיד, פרות תמיד מתות ככה זה בחיים. פרות להיות חזק. אם הייתם שחטים, שחטים זה סוג של שוחטים שרגע המצאתי. יש. אז אולי הייתם יודעים. שחטים. שחטים שמשחטים. כן, ככה קוראים לזה, שחטים. אני אוהב לשחט. הפרה זו טובה. כן, הפרות הם אופי. אני לא רק אופי, הם יודעים להשתמש בהם. למה זה רושם לי ש... אוקיי, אני קצת... או, ראיתי את הפרה! אוקיי, הורדתי לו המון, נסקוויל את זה. אבל מה אתה באביליטי הזאת? אל תמוד לי עכשיו. יש לך חיים אחד, תיזהר. ואני אומר את זה, ואז מת. יופי. אני טוב במשחק הזה מאוד. אתה מתת לגמרי? לא. לא. הם רוצים לחסל אותי לגמרי, תקשיב. ואני מתתי? אוקיי, צריכתי להציל את עצמי. שיט. מה יש לו מני? מתת? לא מתתי. אז ראיתי סתם סקלטון נופל. לא, כן, אני הצלתי את עצמי עכשיו, מתתי. פאק, מיי לייף. יודע, עכשיו אני אנסה להיות... קאו. Let's be the cow. עכשיו אני אנסה להיות... פיג, תהיה פיג. ואז נהיה אחוות הבובים. פסיב מוס. אין לי, נראה לי. אין לי אותו. אין לך אותו? יש לך פרה? סקוויד. סטי סקוויד, אני אהיה פרה. יאללה, בוא נראה איזה טים אנחנו. אתה קריפרס. קריפרס, שוב, אחים של קארל. שלום לכם, קוראים לי איגל, אני אוהב שקוראים לי גלגל, אני פרה, אתה פרה, כולנו פרה, נדר. אתה מבין, זה השיר החדש שלי? יא יול. ולא סתם כולם הולכים לאהוב את זה. כולם הולכים... זה יהיה להיט. זה יהיה להיט, בדיוק. אוקיי, שלום לכולם, לא ידעתי שאתם כאן. אולי שיט, מה קרה רגע? אני לא רוצה לדבר על האונס שקרה לפני שתי שניות. וואי, לא, יש פה בלייז, אני שונא בלייזים. אוקיי, אהבתי סקלטון הרגע לטמיון. טמיון.
עם היום. יואו, אתה לא יכול להשתמש במילים האלה, ראפרים אמיתיים לא משתמשים בהם. אתה ראפר מתחזה. אוקיי, זה המגניב. מה קורה, סקליטון? סקליבט. סקליבס. סקליבטס. הרגתי אותו. אוקיי, וואי, אני סונר פלייסים! אני יודע לשחק פתאום. שיט, אני מת. מה, אתה מת? אני מת. לא, אני אפילו מתתי לפניך. אני מתתי לא לפניך? כן, זה משפט חדש, המצאתי אותו הרגע. משפט של ראפרים. וואו, הבלייס פריקק אותי. כאילו, ליטרלי לא פריקק אותי, אבל פריקק אותי. אם תהיה ראפר, יקראו לך MC דפי. כן, MC דפי. תפרק את הבלייס הזה, מעצבן אותי. יוס! יאללה. הרגת אותו? לא, אבל פגעתי בו עם מלא פרות. זה היה מספק. אוקיי, זה... עכשיו הרגתי אותו. וואו, כמעט נפלתי. זה מספק לפגוע באנשים עם עדר של פרות. בום! עדר של פרות. בום! כמעט נפלתי. רגתי אותו. שכחתי נזכרתי שאפשר לעשות דאבל דאם. זה היה די ידוע, ועדיין אני אוהב לדעת דברים שלא ידעתי. דברים שלמדת היום. דברים שלומדים היום. מאת טופ גיק, ירין וקרין. ירין וקרין, כך קוראים להם? יורין וקרין. יורים עם קרין, עכשיו, אם אתם רוצים, יש מטווח ממש פה. בכפר יאנה, לא סתם, מה זה כפר יאנה? שמעתי את המקום הזה איפשהו, אני לא גר שם, אל תדאגו. אם באתם להטריד אותי או משהו. עכשיו יש לך צופה מכפר יאנה שנורא התאכזב. כן. יכול להיות. לא, אני שכן של דפיד לו. הוא יוריד לי, אני חושב שירד לי סאב, הרגע. והוא ממש התאכזב מזה שאני לא גר בכפר יונה. ממך סליחה. כפר יונה לעד. איפה אתה? אני לא יודע, אני הרגע נלחמתי נגד הבלייז, אני לא יודע אם הוא מת בסוף. הוא כן מת בסוף. אנחנו נצחים לקלוט את זה. סתם, האנדרמן. רק האנדרמן. הבלייז כמעט מת כבר אז. האנדרמן, הוא כל מיני משתגר ממקום למקום, אני אתן למכות. זה מה שהם עושים, אתה יודע. כן, אבל לא בא לי שהוא יעשה את זה. הוא כזה כאילו משחק בי. וואי, יש משהו ממש מגניב לפרה, שאם היא רצה הרבה זמן אז היא מגבירה את המהירות שלה. היא יכולה להגביר את המהירות שלה למלא. הנה הבלייז. הלאה! עליתי על האנדרמן. זה החיים האחרונים שלו. הגעתי לאנדרמן. אני מפיל אותו מהעץ הגדול שנמצא לו. יופי, תפגע באנדרמן, אני אוריד את הבלייז. נראה לי הוא לואו. יש לי לאג. איפה הוא? איפה אותו? פאק, איך הוא מגיע לשם? איך הוא סס כזה מהר? לא, אבל הוא לא משתגר, הוא סתם סס כזה מהר. עכשיו הוא השתגר. What is the blaze? אוקיי, זה רק הוא. כן. אני הרגתי את הבלייז מסתבר. יאו. מה, הוא משתגר. אני אלך אליו ואפגע בו עם עדר של פרות, כי זה מספק. זה מספק? זה מספק. הנה, פגעתי בו. מספק אותי מבחינה נפשית. וואו, זה כמו תרד אותי. הנה, פגעתי. קדימה. אוקיי, לא פגעתי. אני אוהב לגעת באנדרמן עם הפרות שלי. אם אנחנו מפסידים בזה, אני מרבץ לסבתא שלך עם הכלב. אנחנו לא הולכים להפסיד בזה. שמעת אותי? זה 3-3-3-3-3-3-3-3. זה 2-1. אם אנחנו מפסידים בזה, אנחנו כל כך... יש, הוא מת, אוקיי. הוא נפל, הוא נפל. יאללה, יש לו שני חיים. אפשר לעשות את זה. We can do this, I believe in us. איפה הוא? הנה הוא. אוי, הנה. הוא השתגר. שיט, יו! אוקיי. הטיפול. עדר של פרות! החיים הטובים. מה זה, איפה הוא? בחיים לא תבין, אתה לא עדר של פרה. איפה אתה, נו, איפה הוא? אנחנו מלחמים אחד בשני בתוך מערה גדולה, ועכשיו הוא מת, כי הוא מגניב. לול. אוקיי, קיבלתי את הדבר הזה. הוא, יופי. מה אתה, איזה... פליק סטורם סוויד. תעשה את זה, ירוג אותו מהר. אוקיי, אז איפה הוא? הוא פה, יש לך מצפן, אתה יכול להגיע אליו. תפיל את זה כבר. זה יעלה לך אם לא תפיל. נייס. זה גשם קומצי לדעתי, לא? אני לא בטוח. אני יכול לעוף. לא, זה לא גשם קומצי. כן, אני יודע שאתה יכול לעוף. כל המתקפות לדעתי אפשר לעוף. אני חושב, אל תרגו אותי. אוקיי, הרגתי אותו. לא. עדר של פרות. Let's do this. Yes. ניצחנו. נייס, זה היה כיף. אתה כיף. והשמיים מתבררים. שפו כיף עכשיו של סבון מ-Old Shelders, Shelders Old. אוקיי, אז תודה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, תנו לו בלייק. אם לא אהבתם את הסרטון, תעשו דיסלייק. אם אתם רוצים להגיב על משהו, להציע לנו משחקים, לעשות כל מה שאתם רוצים, תגיבו תגובות. תרשמו לערוץ אם אתם רוצים עוד עדכונים מאיתנו, ונתראה בסרטון. רגע, מה עם הערוץ שלי?
תרשמו לו של דפיו בדסקריפשן. תרשמו ואז תעשו לו אנסאב. טוב, אז נתראה בסרטון הבא, ביי!